אנחנו נמצאים בימי חג הסוכות. יש גם משנה, מסכת סוכה, המשנה אומרת שכאשר יורד גשם בחג הסוכות, אומרת המשנה, משלו משל למה הדבר דומה לעבד, שבא נמזוג כוס לרבו, ורבו שפך לו קיטון על פניו. אז השאלה היא, מה המשמעות של הדבר הזה, עבד בא למזוג כוס לרבו? איזה כוס הוא בא למזוג לו? בא למזוג לכאורה, צריך לומר, בא לתת לו לשתות. מה זה המזיגה? מה המשמעות של המזיגה? תמיד מזיגה זה עניין של ערבוב. זאת אומרת, כאשר כבר יש לך יין, בפרט בזמנם, שהיה להם יינות, היינות שלהם היו מאוד חריפים, אז היו צריכים לערבב שם מים, כמו שאנחנו עושים בקידוש, עושים שלוש טיפות של מים על היין. אז העניין של המזיגה, זה לא עניין שהוא בא למלות לו כוס לשתות. כתוב שבא למזוג כוס לרבו, הכוונה אחרי שכבר הכוס מלאה. הכוס מלאה, הוא רק רוצה למזג. למזג זה לערבב, לחבר שם מים בתוך היין. מה המשמעות של הדבר הזה? ודבר נוסף, כתוב שזה סימן לא טוב. סימן לא טוב שיורד גשם, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא רוצה. לא רוצה בסוכה שלכם. איפה מצאנו דבר כזה? בכל המצוות שבתורה, שבאדם מנסה לעשות איזה מצווה, אומרים לו, שמע, זה קרה לך פה איזה פנצ'ר משהו זה, הקדוש ברוך הוא לא מרוצה ממך. איפה שמענו? אנחנו יודעים הרי, אפילו אדם חשב לעשות מצווה. חשב ונאנס ולא עשה, מה עלה עליו הכתוב כאילו עשה? אדם עכשיו הולך, רוצה להתעטף בציצית, בטלית. מתעטף, ברוך אתה השם השם להתעטף בציצית, ואחד מהחוטים נתקע לו בספסל, נתקע, לא יכול להתעטף עם זה, צריך לשחרר את הזה, נו, אז זה מראה משמיים, לא רוצים את ההתעטפות בתלית. איפה שמע דבר כזה? ואדם הולך עכשיו רוצה לעשות מצוות שילוח הקן. שילוח הקן רוצה לעשות, ועולה בסולם, רק הוא עולה במדרגה הראשונה, כבר היונה עפה. נו, אז הנה משמיים לא רוצים שתקיים מצוות שילוח הקן. לא שמענו על דבר כזה, אדם בא לתת צדקה לעני. לתת צדקה לעני, בא מוציא את ה-5 שקל מהכיס, נפל ה-5 שקל לרצפה, זהו, זה מראה שמשמיים לא רוצים שתיתן צדקה. איפה שמענו דבר כזה? אדם רוצה לקיים מצווה, השתדלתי, התאמסתי, אפילו רק חשבתי, כבר מספיק. מה זה כאן? ככה אומרים לנו, לא, תדע לך, הקדוש ברוך הוא לא רוצה, חלילה במצוות הסוכה שלנו. רק העניין הוא, כל הימים שעברנו, ימים ראש השנה, יום הכיפורים, כל הימים של דין. אנחנו מגיע חג הסוכות, ובעצם אנחנו רוצים להיכנס לתוך הסוכה, זה מיתוק של הדינים. הדין, מידת הדין, זה שם אלוקים, זה מספרו 86. כוס, גם כן מספרו 86. שקוס, מספרו 86. ההבדל בין יין למים, דיברנו כמה פעמים שיין זה דין. מים זה חסד. שאנחנו תמיד שמים מים ביין של הקידוש, זה אנחנו רוצים למתק את החסד, למתק את, את הגבורה, בחסד, ברחמים. ברגע שאדם ממלא כוס, אז הוא בא למזוג כוס לרבו. מה הכוונה בא למזוג? אנחנו באים עכשיו על ידי מצוות הסוכה למזג את הכוס. הכוס זה מידת דין, אנחנו רוצים למזג. איך אנחנו רוצים למזג? על ידי בניית הסוכה. מה ממזגים? שמים מים. שמים מים. מה עושה האדון? שופך לו קיטון על פניו. הסוכה עצמה היא מיזוג של דין ורחמים. למה סוכה מספרו 91? שם הוויה, י' כ' ו' כ' 26. א' ד' נ' י' שם עדנות, 65. 65 ועוד 26, בדיוק יוצא 91. כן? זה מה שאנחנו אומרים בפיוט הזה של סוכה ולולב. לעם סגולה, שאומרים בפיוט, אנחנו מזכירים שמה, כמספר סוכה, מספרו עלה. מה זה כמספר סוכה, מספרו עלה? מספרו של שמו של הקדוש ברוך הוא, י' כ' ו' כ', בשילוב של עדנות, זה כמספר סוכה, שזה מספרו 91. אז אנחנו בעצם באים עכשיו, ורוצים כביכול לבוא ולומר לקדוש ברוך הוא, הנה, אנחנו רוצים למתק את הדינים. זה דווקא במצווה הזו, לא שייך בשום מצווה אחרת, כי דווקא מצווה שנמצאת מיד לאחר הימים של הדינים, הימים של ראש השנה ויום הכיפורים, דווקא פה אנחנו כביכול עומדים במבחן. ואז אם הקדוש ברוך הוא כביכול מוריד גשם, אומר, אני לא רוצה את המיתוק הזה שאתם רוצים לעשות. את החסד הזה לא רוצה לקבל. אבל ברוך השם שהשנה זכינו, שבלילה הראשון את המצוות עשה דאורייתא קיימנו. אז גם יורד גשם אחר כך באמצע החג, לא קרה שום דבר. כי את הדאורייתא קיימנו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא גילה לנו והראה לנו שברוך השם אוהב אותנו, הקדוש ברוך הוא מחבב את עם ישראל. ובעזרת השם, בהושענא רבה, הקדוש ברוך הוא יכתוב ויחתום את כולנו בעזרת השם לחיים טובים ושלום, לשנה טובה ומבורכת, אמן ואמן.